איך למדת את כל הידע שלך? אתה ככה טוען שאתה חכם, ואני, ואני. אתה מלמד, יש לך תואר מה, איפה למדת, לא, איך. לא, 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 אין לי בגרות. אה, לא, הכל אינטרנט, זה אה, מזל. אינטרנט וספרים. זהו. לא. איזה, מה, איזה ספרים נגיד? אה, ספרים האמת פחות, אה, ספרים זה בעיקר אה, ספרי מדע, לקרוא זה היה בעיקר אה, מחקרים, יש גוגל סקולר. כולם ללכת לגוגל סקולר, כל דבר שמעניין אתכם. ורוב האוניברסיטאות בחו"ל מפרסמות סמסטרים שלמים של נושאים. ואתה יכול פשוט ככה <laughs> לשבת ולקבל סמסטר שלם מהאוניברסיטאות אייבי <coughs> ליג הכי מטורפות בעולם, מפרופסורים שאתה... כאילו לאנשים, נגיד, אתה, אתה רואה אה, הרצאות של ליאונרד ססקינד, כאילו, סוסקינד, תלוי מי אתה שואל, והבן אדם, כאילו זה, זה, אין, אין לי מושג איך לשים את זה בכלל בקנה מידה, זה כמו לשמוע הרצאה מאיינשטיין. לא, ואתה הולך, וזה שם באינטרנט, ואם אתה נכנס לפורומים, בעזרת כל מיני טריקים ו, וקצת ישראליות, אז אתה יכול לקבל גם את התרגולי בית. ויש לו גם ספרים שאתה יכול לקנות ביחד עם זה כדי להשלים את הקורסים. ויש לך קורסים ואתה רואה הרצאות של אנדרי לינדה, כאילו, זה, זה אנשים ש... והכל שם, והכול פתוח. אתה מחפש להטיל ספק גם בדברים האלה שאתה קורא, או שכאילו יש איזה... כל הדברים שאתה קורא, יש בהם איזה... אני, אני, את... אני מודה שיש איזשהו שלב שבו... כשאני מפסיק להבין, כשאני מגיע לקאפ שלי של ההבנה, משהו שמעבר, אני יודע שאת המתמטיקה, מעבר על המתמט... המתמטיקה הזו, אני לא יכול לפצח אותה, אני יכול להסתכל על המשוואה וכזה, ואז אני נתלה בדברי חכמים, מה שנקרא, אבל... נגיד אני כן יכול להטיל, אני, ואני עושה את זה, אני מטיל ספקנות בהרבה מאוד פרשנויות שיש, ספציפית פיזיקה, כי פיזיקה זה התחום שמעניין אותי, אז כן, אני מטיל ספק בפיזיקה, בכל מיני פרשנויות כל הזמן, נגיד פרשנות, סתם לא יודע, פרשנות ריבוי העולמות של הקוונטים, זה נראה לי כמו משהו כל כך unfounded, זה פשוט מרגיש לי לא... אז, אז אני לא אקנה את זה. ואגב, אבל זה בסדר, יש גם הרבה מאוד מדענים פיזיקאים מובילים שחושבים שזה בולשיט, אז סבבה. אבל מאוד מאוד קשה להטיל ספק במשוואות, ועוד יותר קשה להטיל ספק בתוצאות. וזה שאני מצלם את עצמי במצלמת וידאו, ויש בה cctv ואת... תופסת אותי עם איזושהי חתיכת אה, אה, ממברנה ופחם קטן שרועד וזה הופך לטעים אלקטרונים ושם יש איזשהו אלגוריתם כזה שמקצץ את הסאונד והופך את זה ל-MP3. כל הדברים האלה הם תוצאה של פיזיקה או, או מדע באופן כללי, אז אני חושב שמותר לך בהרבה מקרים פשוט לקבל חלק מהדברים גם בלי לחקור אותם יותר מדי לעומק, כי הנה התוצאות, אותן תוצאות שאין כשאני מדבר על משהו כמו אלוהים. ‫כי אותם. ‫-סתרמוד דרכי... ‫בסדר. ‫זה מעבר ג'וני, ‫אתה לא תבין את זה. ‫אני לא יכול לתפוס את זה.